ימים אחרי שמכבי תל אביב העפילה לפיינל פור, האוהדים מתנפלים על חבילות הכרטיסים לברצלונה, אבל גם היום עדיין לא ברור אם מכבי תטוס בכלל, בגלל שכרגע המשחק הגמר עדיין אמור להתקיים ביום הזיכרון. בן מיטלמן כתבנו מדווח. חבר'ה, מרוץ השיחה לפיינל פור. הצירוף של מכבי תל אביב שחוזרת לפיינל פור ועוד בעיר אטרקטיבית כמו ברצלונה הכניס את משרדי הנסיעות לכוננות צבאית. או שתוצאת ביום חמישי וחוזרת ביום ראשון, או שתוצאת ביום שישי וחוזרת ביום שני. אנחנו חווים עשרות טלפונים מדי יום. אני כבר רואה כבין 8 ל10 פיינל פורים שאנחנו מטפלים בהם, והשמחה שחווינו בעלייה הזאת הייתה באמת מאוד מאוד מיוחדת. החבילות, אם דאגתם, כמובן אינן זולות. הנה כמה דוגמאות. חברת אופיר טורס מציעה ב-1,560 אירו טיסות לברצלונה, 3 לילות במלון 4 כוכבים וכרטיסים למשחקים. באותה חברה מציעים גם חבילה זולה בהרבה, שכוללת טיסות ולינה בלי המשחקים, מתוך ההבנה שלא מעט אוהדים מעוניינים להתארגן בעצמם בקניית הכרטיסים. קווי חופשה מוכרת ב-1,499 אירו את אותן החבילות שכוללות 3 לילות במלון 4 כוכבים ומשחקי הכדורסל. נוסף על כך אתם מוזמנים לצרף לחגיגה גם את הדרבי של ברצלונה בכדורגל באצטדיון הקאמפ נו, ואז החבילה תטפס לכיוון ה-2,000 אירו. אני לוקח 3. למה לא אם אפשר? הבעיה הסבוכה ביותר בסיפור הזה טרם נפתרה. גם נכון לערב משחק הגמר יארך עמוק בתוך יום הזיכרון לחללי צה"ל. ומכבי כזכור הודיעו שאם זה יישאר כך הם לא במשחק. אנחנו לא נרפה, אנחנו נעשה הכל. קודם כל אני לא יודע אם נהיה בגמר, ודבר אחד צריך להיות ברור לכולם, אנחנו בערב יום הזיכרון לא נשחק. באותו רגע תשמע בארץ ספירה, אנחנו לא נשחק. שמעון מזרחי ודייוויד פדרמן ניהלו גם היום שיחות רבות עם ראשי היורוליג בניסיון להפעיל לחץ. למרות שטרם התקבלה תשובה במכבי אופטימיים, שכן גם ליורוליג יש הרבה מה להפסיד ללא מכבי והאוהדים הישראלים. סוכנויות הנסיעות מתפללות גם הן לפתרון שימנע מהן הפסדים גדולים. אנחנו לא ניקח אגורה שחוקה מבן אדם, במידה ולא יהיה את המוצר הזה, ופתאום חס וחלילה באמת מכבי לא ייסעו לפיינל פור, כי הם החליטו ובצדק לכבד את ערב יום הזיכרון לחללי צה"ל. אני לא מאמין שעשינו דרך כל כך ארוכה וכל כך קשה עד למעמד הזה. הגענו עד לבאר ולא נשתה את המים המתוקים. אז לאוהדי מכבי אין סבלנות והם בונים שוב על שמעון מזרחי. בימים הקרובים נדע אם אכן הלחץ יעבוד ומכבי תטוס לברצלונה, או שמא השיא של העונה הזאת כבר מאחוריה. השחקן הריסון פורד כבר בן 68, אם שואלים אותו